שלום לכולם וברוכים הבאים לסרטון נוסף בשרשרת סרטוני ההדרכה שלנו במערכת ה-TWS. היום נדבר על האפשרות או איך משנים הגדרות במערכת, הגדרות שהן נקבעו כברירת מחדל, או בהתקנה ראשונית, או ששיניתם פעם ואתם רוצים לשנות שוב. ברירות המחדל נועדו לאפשר לכם את המסחר הכי יעיל, או את ה-layout של סביבת עבודה שהכי מתאימה לכם. אבל אם השתנו הטעמים שלכם, או סגנון המסחר שלכם השתנה, או אתם רוצים לשנות את ההתקנה הראשונית, את ההגדרות שנקבעו על ידי אינטראקטיב ברוקר, הכל פתוח כמעט. כל ההגדרות במערכת הן אופציונליות וניתנות לשינוי. אנחנו נדבר בכלליות על איך ניגשים, איך לאפשרות לשנות את ההגדרות, ונדבר יותר בפרוטרוט על איך משנים הגדרות במערכת הגרפים, ואיך משנים הגדרות בפקודות, בשורת הפקודות. אז אנחנו נתחיל בגרפים. באופן כללי, האפשרות הכי טובה להגיע לפאנל או למודול של שינוי הגדרות הוא דרך תפריט האדיט, לוחצים עליו, ואנחנו רואים פה Global Chart Configuration או שינוי הגדרות גלובלי. לוחצים עליו, ונפתח לנו החלון הזה, שכאשר אתם רואים שהצ'ארט, האופציות פתוחות פה, נסגור אותה בשביל ותראו את ההבדל, אוקיי? וזה כבר מגיע לכם פתוח ברגע שניגעתם לתפריט ההגדרות דרך הגרף. עכשיו הוא מתחלק לכמה חלקים. נתחיל בחלק העליון שזה הסטינג, נלחץ על הסטינג ופה יופיע לנו כל הדברים של הסטינג או של ההגדרות. ההגדרות האלה מדברות בדרך של הסטינג פה, מדברות על דברים שאנחנו רוצים להגדיר בגרף שקשורים בדרך כלל, אם קשורים לדיספליי, קשורים לדברים שאנחנו רוצים לראות על הגרף. כמו שאנחנו רואים פה את ה-Quote Zone, שזה החלק הזה, שיש לי פה כרגע את הביט והאסק. אם נעמוד עליו ונלחץ על Apply, אנחנו רואים שזה ייעלם. אז נלחץ עוד פעם, ונלחץ על Apply. אני אומר עוד פעם על הריבועים הקטנים האלה, או שנשים את הצ'קמרק או שנוריד את הצ'קמרק. אוקיי? יש דברים שמדברים על ה-Layout, כלומר, במקרה הזה זה הציר, Price X, ציר המחירים וציר הזמן. אם אני חושב שהציר יהיה מימין, או הציר יהיה משמאל, או ציר הזמן יהיה למעלה או למטה, אנחנו פה יכולים לשנות. עוד דבר שאני רוצה להתעכב עליו, זה דבר שחשוב, זה שנייה, נעלם לי. היה כל כך רוב שלא ראיתי, אז אני קודם כל highlight on chart. אם אני רוצה למשל לראות split on dividend על הצ'ארט, אז אם נלחץ שים פה, אני נלחץ למשל apply, כנראה שלא היו דיבידנדים בתקופה האחרונה, אבל אתם יכולים לראות את זה פה ליד split וגילד. אבל אם נלחץ על סימבול אחר למשל, איפה היו דיבידנדים? בטח בנק אוף אמריקה. נלחץ על בנק אוף אמריקה, אנחנו רואים פה עכשיו מופיעים לי כל הדיבידנדים. אוקיי, אז אני לא רוצה לראות את זה. אוקיי? וחלל וחלל. כל האופציות פה הן רבות, פתוחות בפניכם, ואם תרצו לשנות, תוכלו לשנות. אוקיי? החלק הבא זה הטולבר. הטולבר זה פה כל האייקונים שנמצאים על הגרף, שיעזרו לכם, ייתנו לכם גישה נוחה או מהירה, למשל, אתם רואים פה זכוכית מגדלת, להגדיל את האזורי ראייה שלכם. אני רואה שהדיבידנדים עדיין קיימים, אז אני רוצה להוריד אותם, אני לא יכול פעם לזהו. אני רואה split and dividend. אני אעשה לזה apply. לחץ אוקיי. אני רואה שזה ירד, יפה. אוקיי, נחזור לטולברס. אז בעצם הטולברס זה כל האייקונים שאפשרים לשים על הגרף. כל אלה שקיימים נמצאים פה, וכאלה שאנחנו רוצים שהם יהיו על הגרף, אנחנו שמים עליהם צ'קמרק. עוד פעם אני מדגיש, וזה אני חושב שעובר כחוט השני בין כל סרטוני ההדרכה שלי, שאתם לא חייבים לשים יותר מדי אינפורמציה על הגרף, או יותר מדי דברים, כי גרף עמוס מדי הוא לא תמיד הכי יעיל. אז בעסק הזה של מסחר, אני חושב שלא כל המרבה הרי זה משובח. אז תעדיפו לעשות את הדברים פשוטים, אבל עדיין האופציות קיימות בפניכם. הדבר הבא שקיים, שאפשרי לשינוי, זה כמובן הצבעים. ופה אני אתעכב יותר, כי פה באמת כל אחד עם העין שלו, כל אחד ניגודי הצבעים שיותר אוהב לראות, ויתנו לו את האפקט הכי טוב
להסתכל על הגרף. אני למשל אוהב רקע כחול. יש אנשים שיעדיפו רקע לבן, אז אפשר לשנות, נראה איפה שנים את הרקע. אני עומד פה על ה-display color, ופה מצד ימין זה ה-background, זה הרקע, ואני אשנה את ה-display color, נלחץ על change, נפתח לי פה סכמת הצבעים האפשריים במערכת, נבחר את הלבן שהוא העליון מצד שמאל, נלחץ OK, ונעשה apply, אנחנו רואים איך שכל הרקע השתנה ללבן. אוקיי? נחזיר אותו בחזרה לכחול, נעמוד על change, עוד פעם, נבחר את הכחול הכי כהה שאני הכי אוהב, אוקיי, apply, אוקיי, יפה. אז זה לגבי color, וכמובן אנחנו יכולים לשנות את כל הצבעים, למשל אם הנר הוא יורד למטה או בירידה, אז הצבע הסטנדרטי שכולם משתמשים אדום, אתם יכולים לשנות את זה. אנחנו רואים שאם הנר הוא למעלה, הצבע הסטנדרטי ירוק, אבל זה גם אתם גם יכולים לשנות. כלומר, האפשרויות פה בלתי מוגבלות, ואתם יכולים לשחק עם זה ולמצוא את התצוגה הוויזואלית האופטימלית מבחינתכם. החלק הבא בצ'ארט זה ה-quote zone. ה-quote zone, כמו שאתם רואים, זה פה. כרגע יש לי ביט ואסק, אנחנו רואים פה את הביט ואסק. למשל, אני ארצה להוסיף דברים אחרים. אני רואים שבצד ימין מופיעים לי כל הדברים שאני יכול להוסיף לפי קטגוריה. למשל, אני אלך ל-contract description. ואני ארצה לראות, למשל, נפתח עוד פעם, אני רוצה לראות למשל את הקטגוריה שהמניה הזאת שייכת אליה. למשל, בנק אוף אמריקה זה בנקים, אם מישהו לא יודע, אני לוחץ על קטגוריה, מוסיף add, אוקיי, לוחץ apply, ואנחנו רואים שהקטגוריה של בנקינג, זהו, diversified banking institution, אוקיי, למשל, שזה הקטגוריה של בנק אוף אמריקה, אוקיי, אז נחץ apply, לחצנו apply, החלק האחרון מדבר על האפשרות לסחור מתוך המערכת וכל ההגדרות שאנחנו רוצים שיעזרו לנו לסחור. למשל, ברגע שאנחנו מכניסים נקודה, נפתח לנו הקורות פאנל. נעמוד עליו ונלחץ לחצן ימני, או סליחה, לחץ הזה, ואז זה הקורות פאנל שבדרך כלל כשאנחנו נכניס נקודה מהגרף, הוא יפתח לי. אז פה אני רואה כמובן את כל האופציות שקיימות לי, את כל השדות שאני רוצה לראות בפקודה הזאת וכן הלאה. אז זה הקורות פאנל. אם אני רוצה לראות, למשל, בצ'ארט טריידר, הקורות פאנל, אני רוצה לראות, למשל, נלחץ על הצ'ארט טריידר שוב, אם אני רוצה לראות, למשל, את הכפתורים. אלה הכפתורים פה למעלה שקמים במערכת. אם אני רוצה לשנות את הסדר שלהם או את המיקום שלהם, אני יכול לעשות את זה מפה. אוקיי? אז זה לגבי הצ'ארטים. נצמצם את זה בחזרה, נלחץ apply, נצמצם את זה פה את הכל בחזרה. ואנחנו רואים שבעצם פה קיבלנו את ה-Global Configuration של כל המערכת. אבל בואו נצא מפה ואני אראה לכם איך אפשר להיכנס ל-Configuration של כל המערכת ממקום אחר. עוד פעם, אנחנו הולכים ל-Edit, אבל הפעם לתפריט ה-Edit העליון של כל המערכת. נלחץ Edit. אנחנו יכולים כמובן להשתמש פה ב-Configure במפתח הפתוח שנמצא פה, אבל אני תמיד אוהב ללכת מה-Edit. Global Configuration, וקיבלנו הפעם את ההגדרות או את האפשרות להגדיר את כל המערכת. יש לנו את הדברים הכלליים, יש לנו ה-Hotkeys, שזה בעצם אפשר להגדיר את כל ה-Keyboards, את כל הכפתורים על המקלדת, ולהחליט שכל הקלדה תיתן לי דבר אחר, אפשר פקודות, אפשר גישה לכל מיני מקומות, כל זה אפשר למי שרוצה אוהב להשתמש בקיבורד ולא להשתמש בעכבר, זה כלי מצוין. אנחנו למשל, יש פה את ה-Sound Manager, כלומר זה כל הצלילים שקיימים, למשל אם הפקודה התבצעה, אז אני יכול לראות, האופציה כרגע היא ביפ, יכולים גם לשמוע את זה, נלחץ עליו שנייה, שמענו את זה, זה הביפ. אני יכול לשנות את זה למשל למשהו אחר, למשל נרצה סירנה, נלחץ על סירנה ונלחץ על פליי, רעש חזק, לא כל כך מתאים אבל רק למען ההדגמה, אז אחזיר את זה בחזרה לבל, אוקיי, זה הבי בעצם, זה בל למשל, נשנה את זה לבל, נשים את בל, שזה הדבר הזה. אוקיי, עכשיו אני יכול גם לבחור, לעשות פה browse ולבחור מצלילים ששמורים לי על המחשב למשל, אם נרצה. כלומר, אפשרויות כמו שאתם רואים, רבות.
אז נלחץ apply, אוקיי, ונלחץ אוקיי, ואני רוצה לעבור איתכם עכשיו על דבר שאני רוצה להיכנס יותר בפרוטרוט, וזה הגדרת הפקודה במערכת, הפקודה שתופיע לכם פה על פאנל ציטוטים ברגע שנכניס פקודה. אז אנחנו הולכים לפריסט, ופה אני אקבל בעצם עכשיו את האופציות של כל המכשירים הפיננסיים במערכת. וכל אחד כמובן יוכל להיות מוגדר בצורה שונה. אז אני למשל אעמוד על סטאקס ונקבל את החלון הזה. זה החלון שמגדיר לי את הפקודה. למשל אני אעמוד על מניית MSCC, לחץ לחצן ימני, לחץ ביי. זה הברירות המחדל שכבר הוגדרו במערכת או על ידי או שבאו מוגדרות בהתקנה הראשונית, ואותם אני כמובן יכול לשנות. אז קודם כל אני הולך לאפשרות זה תקפות הפקודה במערכת. אני מגדיר אותה קיומית, כי רוב הפקודות שאני נותן הן יהיו פקודות יומיות, אבל אם אני ארצה, אם רוב הפקודות שאני אתן הן GTC, אז אני יכול לחוץ על GTC. כמובן שאם יש פקודות אקזוטיות אחרת או תקפות שאני רוצה לתת, הן גם נמצאות לי פה. אז תראה, אם נשנה את זה למשל ל-GTC, נלחץ על apply, נעשה פה discard, נלחץ פה ignore, נלחץ על discard, וזהו, ואני נלחץ עוד פעם עכשיו על MCC, אני אעשה buy, אני רואה שעכשיו ה-time in force או תקפות הפקודה במערכת היא נשתנתה לי GTC. נחזיר את זה בחזרה ליומית, נשנה apply, אוקיי. אחרי זה, החלק הבא זה מדבר על ה-quantity, מה הכמות שתופיע לי כברירת המחדל. עכשיו רואים שזה 400, אבל אם אתם עובדים בכמות של מניות אחרת, אז אתם לוחצים פה למשל 200, 200, נלחץ על apply, אוקיי, ונעשה פה discard, מחק אותה, ועוד פעם נלחץ על MCC, לחצן ימני buy, הוא שיופיע לי 200. אוקיי, ה-Interactive Broker נותן לי את האפשרות להגדיר גודל פוזיציה בדולרים קבוע. כלומר, אם אתם עובדים על פוזיציות קבועות לא במספר המניות אלא בכסף, אז קודם כל, סוג המטבע תלוי בשוק שאתם סוחרים אותם. אם אתם סוחרים במניות בשוק האמריקאי, אז זה יהיה דולרים. למשל נשנה פה amount, אוקיי, ונשים פה למשל $10,000 לפוזיציה, נלחץ apply, אוקיי, נעמוד, נלחץ פה discard, ונעמוד שוב על MCC, נלחץ buy, רואים שהכמות זה 254, שזה בערך $10,000. אוקיי, אז לפעמים זה קצת יותר, לפעמים זה קצת פחות. אני ממליץ לכם, אם יש לכם שיקולי מרג'ין, או אתם לא רוצים שהפקודה שלכם תהיה יותר מכוח הקנייה שלכם, אז תשימו טיפה פחות, כלומר, מכוח הקנייה שאתם רוצים. אז בואו נחזיר את זה בחזרה ל-shares, וכך 400, ונעשה לזה apply, נעשה פה ignore, וזה לגבי החלק הזה. החלק הבא מדובר על ה-primary orders, כלומר ה-primary orders זה בעצם הפקודה הזאת, הפקודה הראשונית, וה-secondary orders או הפקודות המשניות, אלה הפקודות שאנחנו נעשה להזמין attachment, אז אלה הפקודות המשניות. אבל פה עכשיו מדובר על ה-primary orders. אז כמובן order type תמיד יהיה limit, אם אני רוצה אבל שהפקודה הראשונית שלי תמיד תהיה stop, אני יכול לעמוד פה, ללחוץ על stop, ללחוץ apply, לעשות כמובן ignore, ואז אם אני אבטל את הפקודה, נעשה discard, נלך ל-MCC, נלחץ buy, אני רואה שהפקודה, סוג הפקודה שמופיעה לי זה stop. כמובן שכל דבר אפשר לשנות תוך כדי כמובן, גם את הכמות, גם את הזמן, אבל כל ההגדרות האלה של ברירות המחדל, הם ניתנו לנו, נשים פה את הדברים שרוב הזמן אנחנו עושים, ואז התהליך של הכנסת פקודות יהיה הרבה יותר קצר. אוקיי, החלק הזה, נחזיר את זה בחזרה ללימיט, נעשה לזה apply, אוקיי, ועכשיו זה ישתנה ללימיט. נעשה כמובן עוד פעם פה discard, לא, נשאיר את הפקודה בעצם. נעשה discard. לא, לחצתי על הכפתור לא נכון. discard, MCC, buy, חזר לי ללימיט. אוקיי, החלק הבא זה ה-limit price. ה-limit price מוגדר כרגע במערכת כהביד, כמחיר הביד. אנחנו יכולים כמובן להוסיף כמה סנטים שאנחנו רוצים במחיר הביד, או כמה סנטים
וזה יהיה כמובן, הפלוס והמינוס כמובן תלוי אם זה פקודת לונג או שורט, או פקודת מכירה או קנייה יותר נכון. הסטופ פרייס, ברירת המחדל שלו זה המחיר האחרון פלוס מינוס 50 סנט. אנחנו גם את זה יכולים לשנות, כמובן, יכולים את זה בדולרים או באמאונט כמו שאומרים, או שאפשר גם באחוזים, או אפילו או בטיקס. אז זה נתון לפניכם. הסטופ לימיט כמובן, הלימיט הוא 50 סנט ממחיר הסטופ. בפקודת סטופ לימיט, כמובן פלוס מינוס, תלוי אם זה בחירה או קנייה. אוקיי, עוד משהו שחשוב זה הטריילינג אמאונט, שזה אם לפקודת טריילינג סטופ, הוא מוגדר כ10 סנט, כמובן באמאונט, אבל מי שאוהב לעבוד באחוזים יכול לשנות לאחוזים ולשנות את זה לאחוזים. אז אנחנו נחזור לאמאונט. אוקיי, החלק הבא זה קשור לטארגט אורדר, כלומר אם נחשוב טארגט אורדר, נלחץ לחצן ימני על שורת הפקודה, נעשה לזה attached, אוקיי, וניקח bracket order, יופיע לי שתי פקודות מחירה, אחד בפרופיט ואחד בסטופ, או אחד הגנה מפני הפסד ואחד לקיחת פרופיט או פרופיט טייקר. גם פה אני יכול להגדיר, פה זה מוגדר שהמחיר, הפרופיט, ברירת המחדל של הפרופיט הוא דולר מהכניסה בפרנט אורדר. עכשיו, כמו שאנחנו רואים, 33.97 זה פקודת הכניסה שלי, אז היציאה ברווח הוא דולר מעל. כמובן, גם את זה אנחנו יכולים לשנות, כמובן גם באמאונט וגם באחוזים, לפי מי שעובד באחוזים גבוהים מהרווח, זה גם מומלץ, יחסוך לכם הרבה חישובים מהכנסות ידניות. עכשיו לפקודה השנייה שזה הסטופ, הוא מוגדר כ-50 סנט, כמו שאתם רואים, 34.97, ופה 34.47, גם פה אתם יכולים לשנות לאמאונט או לאחוזים, איך שתרצו. וזהו, זה פחות או יותר הדברים העיקריים שיש לשנות בפקודה. כמובן זה, כמו שאמרתי, אתם יכולים להגדיר אותו לכל מכשיר פיננסי שתסחרו. אז נלחץ apply, נלחץ OK, ונלחץ פה על discard, אפשר רק את העליון, בגלל שזו פקודה שעדיין לא נשלחה והיא פקודה עם פקודות בנות, אז לחיצה על הפקודה העליונה, על ביטול הפקודה העליונה, תבטל את הפקודות מתחתיה, או פקודות שלא הכנסנו עוד. אז זהו, זה לגבי האפשרות להגדיר הגדרות שונות במערכת. אני מקווה שהדברים ברורים, וכמובן שאם לא, אתם תמיד מוזמנים להתקשר לצוות המקצועי שלנו ונשמח להסביר לכם. אז שיהיה משחק מוצלח.